אתה מסתכל על המצלמה. נו. ואז אתה צריך להציג את עצמך. היי חברים, אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אני אלון, ותודה שגם אליי חזרתם. אבל אתה זה הסרטון שלך, אתה עורך בסרטון שלי. אני רק מסתכל, אוקיי. זה כיף של יוטיוברים. באמת שלא. אין לי שום חשק להיות יוטיוברית. תקשיב ילד, סנדוויץ' בלי טחינה זה כמו אירוע בלי מזרחית. רגע, משה, אנחנו לא אמורים להיות עכשיו ב... בוא נעשה, בוא נשלוט עם העת. רגע, הרסתם הכל. הנה, הנה, מוכלו. עוד פעם ארצל וגרצל. אז אחרי שאכלתם את הראש ועבדתם על הרעיון שלכם, זה הזמן לצאת החוצה. וכשהוא אומר לצאת החוצה, הוא מתכוון החוצה מהחדר, אל תוותרו על המזגן שלכם, אצלי זה בחוזה. יש לכם 60 דקות לצלם, להפיק ולערוך את המערכון הכי ויראלי באמצעות הגלקסי נוט 10 פלוס החדש. וזאת לא פרסומת, זה במקרה בול מה שאתם צריכים. פאור קאפל, צאו לדרך. יאללה, יש לנו חיר! יודעים מה אנחנו עושים. בוא נעשה את זה. ואנחנו נהיה הכי ויראליים. הכי ויראליים. את יודעת למה? למה? ככה. בעצם אתה רוצה לעשות זווית אחת אני, זווית אחת אתה, ואז לחתוך ביניהם כאילו. יש וייב, יש חיבור. סי של החיבור. ונוצר החיבור הזה. ונהיינו חברים. חברים. בשלב הצילום של הדבר הזה, היינו צריכים לצלם את זה בעצמנו. הקרינג', הקרינג'! מה זה קרינג'? הבנתי שאני לוקחת על זה פיקוד כלשהו, ואני מצטערת, אבל הוא שכח משפט. תכניס את הפלאפון לכיס. סליחה? שור, אחי! לא, ואני יושבת לידך. ככה, מי בא לפגישה ויושב ככה? באים, יושבים אחד מול השני. אנחנו מצלמים בטלפון, נו. שמחי עליי. אנחנו מתקשרים מצוין, זה פשוט בווליומים מפתיעים. ואני תמיד מרגישה נבדלת. מה זה קרינג'? אללה גדל הזה ומה! די מדהים, וגם מדהים. די מדהים. זה די מדהים. די מדהים. אם לא אני, אתה מת. תעשה לי פה עוד סרטון עכשיו, תשים את הפיק הזה ותעשה את הזה. פשוט זריז, כי אין לנו זמן. רוחב ולא סלפי, כאילו ככה, שנייה, ו... לקח מלא זמן להצליח לבנות משהו, זה היה זמן מאוד קצוב, אבל... חרגנו ממנו, כי אי אפשר לייצר סרטון כל כך טוב, כל כך מהר. תעשה סרטון. מה זאת אומרת, אחי? קודם כל תביא את העת. איך, קלטת? זה קצר מדי, אולי טיפה תלך. אחי, זה סרטון של שתי דקות. פיקוח זה הבסיס, זה כל מה שציינו עכשיו זה שנייה וחצי. אני יכול להגיד לך משהו שהצמד אותי? כן. אני אומר, שעה, צילמנו את זה כבר, בוא נפרק, יהיה לנו זמן. סבבה, אבל יהיה... אוקיי, אז בוא אני אגיד לך דבר אחד. יש רמות של עומקים שאתה יכול להגיע אליהם, שאתה עושה משהו עם יותר זמן. 3, 2, 1, אקשן. שפתיים שלה, אחי, לא, תקסמתי. איך פותחים את השטות הזאת? בפועל הייתה מעולה. מבה? רז? כן, מה נשמע? בסדר גמור. תדבר אליי, כאן כאילו. נזרום. אני רץ. רץ? וואלה, מגניב. פשוט תגיב בלייב לדברים האלה. תבוא יותר לפה, ליד הלפטופ שלך. אני אומרת לך, אני רואה מה אני רואה. וואן שוט, אין זמן, בוא נספיק ונעשה הכי טוב שיש. בוא נמשיך, יאללה. את? אז מי את? לא, אולי לפני מי את, אני אגיד... קצת יותר קישקי. קצת יותר רגיש, אוקיי? אקשן, תני לי רגיש. אוקיי. אקשן. שכחתי את הטקסט. היוטיובים האלה. אז הבורק הזה האקס שלך. אז תראי לי את זה! לא ידעתי איך לקחת אותו! את יכולה לקחת חלת האור ולהפוך אותו לזהב ולמכור אותו לאסקימוסים. כן. אתה מאתגר. אז אתה בא לך, זה שאלה מתנה ושירותי. מה זה? זה אנשים... אל תזרוק את זה! אז אתה עדיין יושב, תמשיך לקרוא. אל תדבר איתי, תמשיך לקרוא. בסופו של דבר, הכל מתבטא בעריכה. ספרו לי. אני בא לך לרשות! רגע, אבל מה אומרים אחרי זה? 100,000. יוטיוב. 100,000. יש לי 300. 300,000 מנויים. כאילו, המשימה הכי... אבל יש... אני אגיד לך משהו ששמחתי עליך. כאילו, מה עשיתי? אני עם אבי הכחול שלי, ואתה עם המנויים והצפיות שלך, זה... חיבור מושלם. לא. חייך, תזדקף. תסתכל לתוך המצלמה, דבר אליהם, עכשיו כאילו ילדים קטנים חמודים מסכימים עליך, דבר אליהם ותפנה אותם לסרטון שאנחנו עשינו. שלום לכולם. לא? שלום לכולם. כאן אלון, חמאווי. איתי נמצאת האורחת אור יעקב, תגידי שלום. לא הבנת. אז תדברי או שתשתקי? מה זה? פאוור קאפל, שחקן וכוכבת יוטיוב. יצרנו ביחד סרטון מטורף. ואתם תראו אותו, ואתם תשפטו עם אור שחקנית טובה,
או אני שחקן טוב ומביא צפיות, או שאל תראו את זה בכלל. שלום. כן, את למקום הנכון. מעולה. כן, כן, למורה מספר אחד בארץ. מי את, מה? תספרי לי קצת. אני אורי יעקב, אני יוצרת רשת. יוצרת רשת. אתה לא יודע מה זה. אני יודע מה זה יוצרת רשת. מה זה, יוטיוב? יוטיוב, כן. נו, כמה עוקבים יש לך ביוטיוב? 200,000. זה הטקסט. מוכנה? כן. מה עבדת בבית? אקשן. אוקיי. אני מרגישה פספוס. לא ידעתי איך לאכול אותו. טיפוס מרובה כזה. אני התלבטתי, תחושת בטן שלי אמרה לי, אל תקחי אותו, לא לקחת אותו. אבל בדיוק הרגעתי, והייתה לי תחושת ריקנות ממש גדולה, שהייתי חייבת למלא אותה. אז לקחתי את הבורקס ואכלתי אותו. ונרדמתי. את רוצה להעביר לעמוד אודישן? כן. תני לי עוד פעם אקשן. יותר קישקה, יותר רגש. תתעזי. טוב, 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 בסדר. אקשן, גו. אני מרגישה פספוס. אני לא יודעת איך לאכול אותו. יותר, אני צריך יותר, אני צריך... יש לך חבר? יש לי אקס, נפרדנו לפני כמה ימים. אז הבורקה זה האקס שלך. שמעת? הבורקה זה האקס שלך. אני רוצה שתצאי עליו, שתתרחרי עליו, שתקראי אותו, בדיוק, כן. לא, לא, באמת, מה הוא פגע בך? בטח שהוא פגע בי, בטח חתיכת מאיה. אז תראי לי את זה! שזה הבורקה. אקשן! אקשן! אני מרגישה פספוס, אני מרגישה... אני לא ידעתי איך לאכול אותו. פשוט טיפוס מרובה כזה, מגעיל. לא ידעתי איך לקחת אותו, איך להתייחס לזה. ראיתי, ותחושת הבטן אמרה לי, אור, אל תקחי אותו, אל תקחי אותו. לא! אבל דילמה שחשתי בפנים, אתה לא מבין, לא! מבין את השולחן? חרי עליו! חתיכת ח... מה אני אמרה פה הולך איתה? לא, לא, לא! אז אני בסוף, אתה יודע מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אני עשיתי, אז החלטתי, לקחת את הבורקס, ולאכול אותו! אני הולך, נשאיר אותם ליד ביחד. תשאיר אותנו לבד. איך אני אגיד לך את זה? כאילו, תשמעי, זה... אני הרגש שזה מההתחלה, באמת. כאילו, אני ואת, איך מישהו חשב אחרת? זה גם אני ככה! אני אוהב אותך. אחי, היא הדבר הכי טוב שראיתי בחיים שלה. עומק בעיניים שלה, אחי, בא לי להציע, אשתי! אשתי, אחי, יום אחרי עליתי, לא, זה כמה לך, התשובה היא לא. לא. שחקן. וואלה, מגניב, אני גם לא תקחו. וואו, כן. אולי, אולי, מה, אין לי פרסים. הרבה אין לי. יש פרסים? יש לי פרס. פרס אופיר, בעל חיפה. יש לך וי כחול? וי כחול יש לך? כן. יש לך וי כחול? אין לי וי כחול. יש לי צפיות. בטן. 100,000. יוטיוב. יש לי 300. 300,000 מנויים. עם המנויים והצפיות שלך. והאבי שלך. והאבי השחול שלי. יכול להיות גם. יכול להיות מצב. איזה תמונה יש לי! שמע, 20,000 לייקים קל. מה? רגע! אבל תטיין! בסופו של דבר יצירה היא יצירה. ועם הכלים הנכונים, קצת משמעת עצמית והרבה עבודה קשה, אתם אשכרה יכולים לייצר משהו שהגיע למאות אלפי אנשים, ואי אפשר לקחת את הדבר הזה כמובן מאליו. יאללה, מה נהיית כבד? תן לצופים לעבור לסרטון הבא בכיף שלהם. צופים לשיחים, תודה שהייתם איתנו בפאוור קאפל, הייתם עדים לניסוי חברתי נדיר, ואל שכחו את הלקח שכולנו למדנו כאן. שניצל, אוכלים רק עם תחינה. יאללה, סלמת כשהיינו בתיאבון, ויהיה שמח.